אנדי, זה אני, ג'יין. הבאתי את החבר שלך. באמת? סוף סוף. נמאס לי לחכות. ניסיתי לתפוס אותו במשך שעתיים. חבר שלך כל כך מהיר וזריז? זה לא חבר שלי, זה ארנף. שקט, המשטרה מגיע. הבנתי, שוב עד ושוב עם החיות. מה? אילו חיות? מתחת למכסה הם שם. אין שם אף אחד. את לא תוכיחי את זה. אין מצב, בטוח יש איזשהו חיה בפנים. ראיתי את הצמר על הכנפיים. תראי, אין אף אחד. את כבר מדמיינת. לא, אני אמצא אותו. אני יודעת שאת מסתירה אותו איפשהו. על מה אתם מדברים? לא ראיתי כלום. פשוט נתנו לי אוכל. כל הכבוד לארנף. פץ מתחת הכובע.